אהוד אולמרט אמר שהוא מכין הפגנה ענקית בירושלים כדי להפוך את כל המדינה. דעו לכם רבותיי, האנשים האלה רשעים. האנשים האלה רשעים. נחזור לזה עוד פשוט 70 פעם. זה, אולמרט. והשני, אהוד השני, שני אהודים המוצלים מאש האלה, אהוד ואהוד, רבותיי, רשעים. ואתם עוד תשמעו. ואני מבטיח לכם, אחרי בחקירות אתם תודי שמעו ניסים ונפלאות ואתם לא תאמינו. אני אומר לכם, התגלו פה דברים זוועות. זוועות שאנשים עשו. אבל דבר אחד אני אומר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת אמת תורתנו הקדושה. רבותיי, ללכת בדרך אמת זה לא למכור את כל העולם בשביל לא יודע מה. בשביל האידיאלים שלך. זה היה לבן. הוא ימכור את כל העולם של הרצונות שלו. וזה אנשים שהולכים בדרכו של לבן. אבל מי שהולך בדרך יעקב, תיתן אמת ליעקב. מה האמת? זהו זה. זה מה מונח לפניי. אני לא רואה יותר מהאמת כלום. לא רואה טובתי האישית ולא רואה שום דבר. אני רואה טובת העם, טובת הכלל, טובת הציבור, טובת הצבא. טוב... זה מה שאני מסתכל בעיניים שלי. על זה אני מסתכל. הפגנות בתל אביב, להפסיק את שפיכות הדמים בעזה. שפיכות דמים? צריך לעשות שלום. לא יודע, זה אנשים, רבותיי, זה נורמלי הדבר הזה? כאילו, מה, לא הבינו עוד, כאילו, אם יש עסק? שלום עם מי? עם היטלר? הייתי מאמין שעוד אפשר לעשות. איתם, מי שמאמין, אני חושב שהוא לא פטי, הוא מטורף. הוא חולה נפש? אני לא יודע מה זה.